פרשת השבוע היא פרשת בו, פרשה השלישית בספר שמות. ובפרשה בסך הכל, במרכז הפרשה נמצא הרגע שבו פרעה נכנע והוא אומר לעם ישראל, קומו צאו מתוך עמי. הוא היה צריך 10 מכות כדי להבין את זה, אבל במכה העשירית, במכת הבכורות, היו בטוחים שכולם מתים, כי אמרו כולנו מתים, ואז הם מגרשים את עם ישראל, כמו שקדוש ברוך הוא אמר מראש. על פניו מדובר באירוע מאוד משמח. אבל יש בו איזו נקודה מרתקת שקצת מעיבה על השמחה של יציאת מצרים, וזה יהיה הנושא שלנו לערב. ואני מתכוון לזה שכשבני ישראל יצאו ממצרים, הם לא יצאו לבד. יצאו איתם קבוצה נוספת של אנשים חוץ מבני ישראל. אני מצטט מהפסוק בספר שמות, פרק י"ב, בפרשה שלנו, פרק י"ב, פסוק ל"ז. וייסעו בני ישראל מרמסי סוכותה כ-600,000 רגלי, הגברים לבד מטף. והפסוק הבא, וגם ערב רב עלה איתם, וצאן ובקר, מקנה כבד מאוד. רמסס היה המקום שבו המצרים שאיבדו את בני ישראל, את פיתום ואת רמסס, הם בנו להם את אותם ערי מסכנות. וכשהם יוצאים ממצרים, הם יוצאים מרמסס, והנקודה הבאה מחוץ למצרים כבר זה סוכות. אז זה מה שתורה מתארת כאן. וייסעו בני ישראל מרמסס סוכותה כ-600,000 רגלים, וגם ערב רב עלה איתם. מה עניינו של אותו ערב רב? אז בואו נראה את המפרשים. רש"י אומר, ערב רב, תערובת אומות של גרים. זאת אומרת, במצרים כנראה היו עוד כל מיני אומות שירדו למצרים והיו במצרים, וכנראה שגם הם היו עבדים, מכיוון שמצרים מוגדרת כבית עבדים, אנוכי השם אלוקיך שהוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. וכשפרעה מקבל את המכות האלה ומצרים בעצם נחרבת והיהודים מקבלים אישור לצאת, אז הם עולים טרמפ על העניין, וגם הם יוצאים איתם. זה מה שרש"י אומר, תערובת אומות של גרים. זה נקרא ערב רב, ערב מלשון ערבוב. אבן עזרא אומר שם על הפסוק, וגם ערב רב, מאנשי מצרים שהתערב עמהם, והם האספסוף שנאספו עליהם. אנחנו נמצא אחר כך בתורה לאורך 40 השנה במדבר, בקברות התאווה למשל, והאספסוף אשר בקרבו התאוו תאווה. והם מתלוננים שמה שהם לא רוצים את המן, הם רוצים בשר, והם רוצים דגים, והם... אז אבן עזרא כאן אומר שהם הערב רב, מלשון אספסוף, מלשון שהם נאספו והצטרפו לעם ישראל היוצאים ממצרים. כשאנחנו יורדים פנימה לרבדים היותר פנימיים, היותר עמוקים, אז השח, השפתי כהן, אחד מהמפרשים על התורה, שהוא גם מביא דברים ברובד הפשט וגם מסביר דברים פנימיים יותר ברובד הקבלה, אומר פה דבר מאוד מעניין, בואו נראה. וגם ערב רב עלה איתם, אומר ככה, לפי שהחושך קדם לאור בבריאה, שנאמר, וחושך על פני תהום. וגם הערב קדם ליום, שנאמר, ויהי ערב ויהי בוקר. זה מה שהוא אומר. מה הכוונה? מה הוא מתכוון להגיד כאן? הזכרתי בהרצאות הקודמות כאן שהזוהר אומר שהאור העוצמתי ביותר הוא אור שמגיע על רקע של חושך. הזוהר אומר את זה בספר שמות, דף קפ"ד, דלת נהורה אלא הרו דנפיק מגוח השוחה. אין אור, עוצמת האור באה לידי ביטוי חזק ככל שיש רקע, background של חושך. וככל שהחושך חזק יותר, אז האור שמופיע הוא יותר עוצמתי. אז באמת, באופן שבו הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, החושך קדם לאור. בואו נזכור את הפסוקים הראשונים בתורה, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. זאת אומרת, החושך היה מיד עם הופעת המציאות, היא הייתה בחשיכה גמורה. וחושך על פני תהום, ורוח אלוהים מרחפת על פני מים, ואז הקדוש ברוך הוא אומר, ויאמר אלוקים יהי אור ויהי אור. אז האור נברא על רקע של חושך. אותו דבר בסיומת של תיאור מה שנברא ביום הראשון, ואחרי זה בכל הימים האחרים. ויהי ערב ויהי בוקר. קודם ערב, אחרי זה בוקר.
המילה ערב בעברית, יש לה משמעות מאוד מעניינת. המילה ערב זה בעצם נקודת החיבור שבין היום לבין הלילה. כאשר כשהיום הולך ונגמר ומתחיל או מתקרב הלילה, אז יש באופן טבעי מצב של נפילה ביכולת ההבחנה על ידי חוש הראייה. אמרנו, כדי לראות צריך אור. ולכן, החיבור שמחבר את נקודת היום של האור עם הלילה של החושך נקרא ערב, כי בו הדברים מתערבבים. לא רואים, לכן זה נקרא ערב. באותה מידה, כשנגמר הלילה ומגיע היום, נקודת החיבור נקראת בוקר. בוקר מלשון ביקורת. אתה יכול לבקר ולהבין את מה שלא יכולת להבין כשהיה חושך. עכשיו זה מעניין, הבוקר והערב. אומר פה עכשיו השח, השפתי כהן, הוא קושר את זה, הוא אומר, וגם ערב רב עלה איתם, אז הוא אומר ככה, לפי שהחושך קדם לאור בבריאה, שנאמר וחושך על פני תהום, והערב קדם ליום, אז הוא קושר פה עכשיו בין המושג שנקרא ערב או חושך, לבין הדבר שנקרא ערב רב. ערב זה ערבוב, ערבוב. אבל לא רק ערבוב של עמים, כמו שרש"י אומר, אלא, או אספסוף, כמו שאומר אבן עזרא, אלא יש פה ערבוב. ערבוב זה מבוכה. זה מצב שבו הדברים לא ברורים. ולכן, הערב רב שיצאו ממצרים גרמו לנו צרות צרורות, גם לאורך אותה תקופה בדור המדבר עצמו, אבל, נראה כמה נספיק לדבר על זה, גם לאורך ההיסטוריה, עד לימינו אנו ועד לביאת משיח. בואו נראה כמה דברים מעניינים בקשר לערב רב שמופיעים במהלך השהייה של 40 השנה במדבר. אם אנחנו מדלגים מיציאת מצרים, 50 יום למעמד הר סיני. כמעט 50 יום. מעמד הר סיני היה בו' בסיוון, אני מדבר על 6 ימים קודם לכן. התיאור בספר שמות פרשת יתרו. בחודש השלישי יצאת בני ישראל מארץ מצרים, ביום הזה באו מדבר סיני. חודש השלישי זה חודש סיוון, ביום הראשון של חודש סיוון הם מגיעים למדבר סיני. ויסעו מרפידים ויבואו מדבר סיני, שימו לב למילים הבאות בפסוק, ויסעו מרפידים ויבואו מדבר סיני, ויחנו במדבר, ויחן שם ישראל נגד ההר. ויש פה הכפלה של החנייה. כתוב ויחן במדבר, ואחרי זה עוד פעם, ויחן שם ישראל נגד ההר. אז הרמב"ן במקום אומר ככה, ויחנו במדבר ויחן שם ישראל נגד ההר. מה הכוונה פה? וייתכן שיבדיל מתוכם כל האספסוף אשר בקרבם, וחנו בני ישראל לבדם לפני ההר, וערב רב אחריהם. זאת אומרת כך, כשהם באו למדבר סיני, באו כולם ביחד, בני ישראל והערב רב, האספסוף, כלומר אלה שנאספו ובאו יחד איתם. אבל, כשהם התארגנו לקראת קבלת התורה, אז אחרי שכתוב ויחנו במדבר, אחרי זה עשו סדר בחנייה, ויחן שם ישראל נגד ההר, שעם ישראל היה זה שהיה קרוב להר, ואת כל אלה שלא היו שייכים לעם ישראל, כל הערב הם שמו מאחורה. וערב רב אחריהם, וחנו בני ישראל לבדם לפני ההר, וערב רב אחריהם. וזו המשמעות של ויחנו במדבר, ויחן שם ישראל נגד ההר. רק ישראל היו נגד ההר, כלומר ליד, והערב רב היו מאחורה. כי את התורה ייתן הקדוש ברוך הוא לישראל, כי לישראל ייתן התורה. כמו שנאמר, כה תאמר לבית יעקב ותגד לבני ישראל. וזה טעם ויחן שם ישראל. זאת הסיבה להכפלה, זה לא הכפלה סתמית, אלא ויחן, ויחנו במדבר זה כל הקבוצה ביחד, ויחן שם ישראל נגד ההר זה מקבלי התורה. מה שזה אומר, זה שהערב רב לא קיבלו את התורה. זאת אומרת, הם היו שם, אבל התורה מראש, הקדוש ברוך הוא התכוון לתת אותה כמו שהוא אומר, כה תאמר לבית יעקב ותגד לבני ישראל. התורה הייתה מיועדת לבני ישראל, אבל הם היו שם הערב רב. מי הם היו? למה הם יצאו? זה פשוט אמרנו, כי הם ניצלו את ההזדמנות. בהמשך נראה שהדברים הרבה יותר עמוקים. אם אנחנו ממשיכים הלאה, אנחנו רואים שלאורך 40 השנה במדבר, הם היו עושי הצרות. ה-Trouble Makers היו הערב רב. למשל, כמו שאמרנו בקברות התאווה, בספר במדבר פרק י' א', אז כתוב שם כך, ויהי העם כמתעוננים רב באוזני השם, ויהי שמע השם ויהי חרפו, ותבער באש השם ותאכל בקצה המחנה. ויצעק העם אל משה ויתפלל משה אל השם ותשקע אש.
ויקרא שם המקום ההוא תבערה, כי בערה בם אש השם. ואחרי זה כתוב, והאספסוף אשר בקרבו יתהוו תאווה. כלומר, יש פה איזה מין עושי צרות מקצועיים, שלא משנה להם שום דבר, והם תמיד מתלוננים ותמיד... אומר רש"י, והאספסוף, שמה, בספר במדבר פרק י"א, והאספסוף אלו ערב רב, שנאספו עליהם בצאתם ממצרים. הבעיה אבל הכי גדולה, וכאן אני נכנס עכשיו לעומק העניין, הבעיה הכי גדולה שעשו אנשי הערב רב הייתה בחטא העגל. בחטא העגל, בואו נראה. חטא העגל אגב זה החטא הלאומי של עם ישראל. היו שני חטאים גדולים בהיסטוריה. חטא אדם הראשון, שהוא החטא של אבי האנושות כולה, ואחרי זה אצל עם ישראל החטא של העגל. עכשיו שימו לב רגע, מה היה חטא העגל? חטא העגל היה עבירה על הדיבר השני בעשרת הדיברות. וזה היה 40 יום אחרי. אחרי שאמרנו נעשה ונשמע. וקיבלנו את התורה. והקדוש ברוך הוא אומר לנו, לא יהיה לך, אנוכי השם לוקח אשר רציתי לך במצרים, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. לא תעשה לך פסל וכל תמונה. והם עשו פסל. בסדר? לכן זה היה נחשב לחטא הגדול ביותר של העם לדורות. כשאנחנו הולכים לתיאור של מה קרה שמה, יש כמה דברים מעניינים שחשוב לדעת. בואו נראה. אני אדלג עכשיו לחטא העגל, ספר שמות, פרק ל"ב, פרשת כי תישא. וירא העם. משה אחרי ו' בסיוון נקרא לעלות להר, בז' בסיוון הוא עולה להר ל-40 יום ו-40 לילה, והוא אומר להם מראש, אני הולך לעלות להר ל-40 יום ו-40 לילה ואני אחזור אחרי. חלפו 40 יום ו-40 לילה, ולפי החשבון של העם, משה לא חזר בזמן. וכך כתוב בתורה, וירא העם. סתם צריך לדעת שכל פעם שכתוב העם ולא עם, בני ישראל, אז הכוונה היא לחלק היותר נמוך של העם, ובעצם בהרבה מיני מקומות הכוונה היא לערב רב. וירא העם. בהמשך תראו למה הדברים פה מחויבים. וירא העם כי בושש משה לרדת מן ההר, ויקהל העם על אהרון. ויאמרו אליו, קום עשה לנו אלוהים אשר ילכו לפנינו, כי זה משה האיש אשר העלנו מארץ מצרים, לא ידענו מה היה לו. אחד מהדברים שכדאי לשים לב אליהם, חטא העגל לא היה כפירה באלוקים. אחרי שהיו 10 מכות מצרים, גם פרעה, הכופר הכי גדול, השתכנע שמשה רבנו מדבר בשם השם אלוקי ישראל. בטח עם ישראל או היוצאים ממצרים, כולם, כולל הערב רב, אחרי שהם ראו את 10 מכות מצרים, ואחרי שהם ראו את קריאת ים סוף, לא היה אפשרות לכפור במציאות הבורא. וחטא העגל, אם אנחנו הולכים על המילים כפי שהן מתוארות, כפי שהמילים בתורה מתארות את זה, בואו תראו מה כתוב כאן. וירא העם כי בושש משה לרדת מן ההר, משה לא מגיע. ויקהל העם על אהרון ויאמרו אליו, קום עשה לנו אלוהים אשר ילכו לפנינו, כי זה משה האיש אשר העלנו מארץ מצרים לא ידענו מה היה. הם רוצים תחליף למשה, הם לא רוצים תחליף לקדוש ברוך הוא. זה מטעה העניין של, הם אומרים, קום עשה לנו אלוהים, נכון? אז כאן אולי גם כן ככה, על קצה המזלג, אני אסביר את זה שוב בקצרה רבה. המילה אלוהים היא מילה משותפת. הזכרנו אותה בהרצאה הקודמת ובהרצאות אחרות. המילה אלוהים היא מילה משותפת, כלומר, היא מתייחסת הן לקדוש ברוך הוא והן לכוחות אחרים. הרי הקדוש ברוך הוא בתורה בעצמו, בעשרת הדיברות, אומר, לא יהיה לך אלוהים אחרים. והוא לא מתכוון לעצמו, הוא מתכוון לאלוהים אחרים. כלומר שיש דבר כזה, אם אין דבר כזה, אז מה צריך לצוות שלא יהיה לך? אז מה זה אלוהים? אלוהים זה כוח, כוחות. כוחות. משה רבנו נקרא אלוהים על ידי, לא, הוא נקרא אלוהים בעצמו, על ידי הקדוש ברוך הוא בעצמו. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, רגע. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, ראה נתתיך אלוהים לפרעו, ואהרון אחיך יהיה נביאך. הקדוש ברוך הוא אומר למשה. כלומר, משה הוא אלוהים. מה זה אלוהים? כוח. כוח. עכשיו, מה שפה, משה נעלם להם ובפניקה. והם מבקשים עכשיו תחליף למשה. קום עשה לנו אלוהים אשר ילכו לבנינו, כי זה משה האיש אשר אלינו מארץ מצרים לא ידענו מה היה לו. אוקיי, אז אומר להם אהרון, אהרון מבין שהם בפניקה ובמין אובססיה, והוא לא יכול עכשיו ככה לדחות אותם. מה גם שהם הציעו את זה, כמו שאומר המדרש קודם לכן, לחור, וכשהוא דחה אותם אז הם רצחו אותו. חור, בנה של מרים.
ויאמר אליהם אהרון, פרקו נזמי הזהב אשר באוזני נשיכם, בניכם ובנותיכם, והביאו אליי. ויתפרקו כל העם את נזמי הזהב אשר באוזניהם, והביאו אל אהרון, ויקח מידם ויצר אותו בחרת, ויעשהו עגל מסכה. כלומר, הוא לא התכוון לעשות עגל, כמובן, אהרון. הוא שם את זה בחרת. אחרי זה יותר מאוחר, כשמשה ירד מן ההר, אז הוא שאל אותו מה קרה כאן, אז הוא אומר, אז אהרון אומר לו, והשליחהו באש, ויצא העגל הזה. מאיפה הוא יצא? כלומר, הוא יצא בלי שאני התכוונתי שהוא יצא. אז מה קרה שם? בכל מקרה, אחרי שנהיה עגל, כן? כתוב שם הדבר משונה מאוד. ויקח מידם ויצר אותו בחרת, ויעשהו עגל מסכה, ויאמרו, אלה אלוהיך, ישראל, אשר העלוך מארץ מצרים. מי מדבר? מי אומר אלה אלוהיך ישראל? אם עם ישראל היה אומר את זה, אז הם היו צריכים להגיד, אלה אלוהינו, ישראל. אם אומרים להם, אלה אלוהיך, זאת אומרת שמישהו אחר מדבר ואומר להם. מי זה המישהו האחר? אז בואו תראו. משה רבנו נמצא באותו זמן בהר. והקדוש ברוך הוא אומר לו מה קורה שם למטה. שימו לב ללשון, לשפה, לאופן שבו התורה מנסחת את זה. וידבר השם אל משה, לך רד, כי שיחת עמך, אשר הוצאת מארץ, אשר העלית מארץ מצרים. שרו מהר מן הדרך אשר ציוויתים, עשו להם עגל מסכה, וישתחוו לו ויזבחו לו, ויאמרו אלה אלוהיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים. שני דברים שצריך להבין פה. מה זאת אומרת עמך? הקדוש ברוך הוא אומר למשה, לך רד כי שיחת עמך. עמך? זה לא העם של הקדוש ברוך הוא, זה העם של משה. מה זה שיחת? המילה שיחת לא מובנת. אם הכוונה לעם ישראל, אז היה צריך לומר, בדקדוק, לך רד כי השחית עמך. מה זה שיחת? שיחת זה פיאל, זה לשון הפעלה, נכון? אומר רש"י. רש"י מביא את המדרש, אני אראה לכם עוד מעט, גם את המדרש וגם את הזוהר. אומר המדרש ככה, אומר רש"י, על הפסוק הזה, ויאמר השם למשה, לך רד כי שיחת עמך. שיחת העם לא נאמר, אלא עמך. ערב רב שקיבלת מעצמך, וכאן משה רבנו מקבל נזיפה כמעט, כן? ערב רב שקיבלת מעצמך וגיירתם ולא נמלכת בי, לא התייעצת איתי, או לא קיבלת את הסכמתי לזה, ואמרת טוב שידבקו גרים בשכינה, הם שיחתו והשחיתו. אז הוא לא מדבר פה עכשיו על עם ישראל, הוא מדבר פה על הערב רב שמשה קיבל מדעתו. זה רש"י, בואו תראו את המקור של רש"י. המקור של רש"י בדברי המדרש. מדרש רבה על זה, על הפסוק הזה, לך רד כשיחת עמך, אומר המדרש. העם אין כתיב כאן, אלא עמך. אמר משה, ריבון העולם, מניין הם עמי? למה זה עם פרטי שלי? אמר לו הקדוש ברוך הוא, כן, אני מתכוון בדיוק לזה. עמך הם, שעד שהיו במצרים, כשעם ישראל היה במצרים, אמרתי לך, והוצאת את צבאותיי, את עמי בני ישראל מארץ מצרים. אני אמרתי לך להוציא את בני ישראל, את עמי. אמרתי לך, שלא לערב בהם ערב רב. אתה שהיית ענב וקשר, אמרת לי, לעולם מקבלים את השווים, ואם הם רוצים לבוא, למה לא נקבל אותם? זאת אומרת, אין לך כוונות טובות, ועשית את זה מתוך רצון טוב. אבל אני אמרתי לך להוציא את עמי, את בני ישראל, ואני הייתי יודע מה הם עתידים לעשות. אמרתי לך לאו, אל תוציא אותם. אבל עשיתי רצונך, מכיוון שאתה רצית, אז הסכמתי, ועשיתי רצונך. ועכשיו, הם שעשו את העגל, שהיו עובדים עבודת כוכבים, והם עשו אותו, וגרמו לעמי לחתור. אומר המדרש, ראה מה כתיב, אלה אלוהינו, אין כתיב כאן, אלה אלוהיך ישראל, שהגרים שאלו עם משה, הם שעשו ואמרו לישראל, אלה אלוהיך. לכך אמר לו הקדוש ברוך הוא, לך רד, כי שיחת עמך. בסדר? אז ראינו את רש"י. כמו תינה, אמרתי לך, כאילו אמרתי לך שהם יעשו את זה. הוא לא אמר לו שהם יעשו את זה, הוא אמר לו, תוציא את בני ישראל. הוא אמר לו, אבל אני רוצה לקבל גם אותם, לקרב אותם. והוא אמר לו, לא, אבל אתה יודע מה, אם אתה רוצה נורא, ואתה בסדר, ויש לך כוונות טובות, בסדר. אבל אומר הקדוש ברוך הוא, אני ידעתי אז שזה לא דבר טוב. זה הרש"י וזה המדרש. אבל עכשיו אנחנו מגיעים לזוהר, וכאן מגיע הקטע הכי מדהים פה. הזוהר אומר ככה. תחז, זה זוהר בספר שמות, על חטא עגל. תחז, בואו ראה. כתיב וירא העם כי בושש משה. שואל הזוהר, מה זה העם? מן העם? משיב הזוהר, אינון ערב רב. זה הערב רב. הם אלה שבאו לאהרון. הם אלה שהיו בלחץ מזה שמשה איננו. כן? והם יזמו את כל העניין. אז שואל עכשיו הזוהר, מי הם הערב רב האלה? אומר הזוהר,
כל חרשי מצרים וכל חרטומי דילהון. חרטומי מצרים, הם הערב. עכשיו תראו, זה רק מתחיל פה, זה הולך להיות משהו מאוד גדול, עוד רגע תראו. דכתיבו ויעשו גם הם חרטומי מצרים. עכשיו בואו, אני אסביר טיפה, אתן קצת רקע כדי להבין מה קרה כאן. כשמשה רבנו בא לפרעו בפעם הראשונה, והוא אומר לו, השם אלוהי עברים שלך נהיה לך, שלח את עמי. התגובה של פרעה הייתה, מי השם אשר אשמע בקולו? לא ידעתי את השם וגם את ישראל לא אשלח. מה הוא בעצם אומר לו? אני לא יודע, אני לא מתרשם מזה שאתה אומר שאתה באת בשמו, כי אני לא מכיר את השם. עכשיו דיברנו על זה בשיעור הקודם ובשיעורים שחלפו, בשיעורים הקודמים, אז אני אקצר בזה מאוד. אי אפשר להגיד שפרעה לא מכיר את השם. מדוע? שהרי, אתם יודעים, פרעה זה שם למלך מצרים, כלומר, השושלת נקראת פרעה, היו להם שמות אחרים, אבל השם שלהם בתור מלך זה פרעה. עכשיו, פרעה שיוסף פתר לו את החלומות, אם אתם זוכרים, אבל יוסף בראשית, נכון? שהוא פתר לו את החלומות. מה אמר פרעה אחר כך? הוא אמר ככה, אחרי הודיע אלוהים אותך את כל זאת, אין נבון וחכם כמוך. מי אומר את זה? פרעה. אז פרעה יודע, הוא מכיר את אלוהים. מה זאת אומרת שהוא אומר, לא ידעתי את השם? אז כאן צריך לעשות את ההבחנה בין שני השמות. את השם אלוקים, פרעה מכיר, הפרעונים מכירים את השם אלוקים. את השם י' כ' ו' כ' הם לא מכירים. ומי שרוצה להבין על מה אנחנו מדברים, כדאי לשמוע את השיעור שמסרנו בשבוע שעבר. זוכרים פרשת וערה. וידבר אלוהים אל משה ויאמר אליו, אני השם. ויראה אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב ואל שדי, ושמי השם י' כ' ו' כ' לא נודעתי להם. זאת אומרת, השם י' כ' ו' כ' זה השם שאיתו הקדוש ברוך הוא עושה את הניסים ומוציא את בני ישראל ממצרים. את השם הזה פרעה לא יודע. הוא לא מכיר, הוא לא יודע. אמר לו משה, נאמר את זה בשפה שלנו, לא בשפה של התורה, אתה לא יודע? אז נלמד אותך. ואז תדע. הוא עשה לו 10 שיעורים, דם, צפרדי, הקינים, הרוב, והוא למד. הוא למד שיש דבר כזה. עכשיו, בתהליך של הלמידה שלו, היו כמה דברים מרתקים שחשוב לשים לב אליהם כדי להבין מה שהזוהר כאן אומר. לפני מכת הדם, לפני השיעור הראשון, זה היה פרי ורנק, היה עוד לפני. אומר הקדוש ברוך הוא למשה ואהרון, לכו לפרעה, כי אומר לכם פרעה, תנו לכם מופת, ואמרת אל אהרון, קח את מתך ואשלח לפני פרעה, יהי לתנים. וככה היה. הם מגיעים לפני פרעה, והוא אומר להם, אני לא מכיר את השם הזו. אז הוא זורק את המטה, אהרון, והוא נהיה לתנים. אז מה? זה המופת שלכאורה דרכו הוא אמור להשתכנע שמשה ואהרון מדברים בשם השם. האם באמת זה מה שקרה? ממש לא. פרעה ממש לא התרגש מזה, הוא אפילו לגלג על משה ואהרון. הוא אמר להם, זה כל הראיה שלכם. ואתם אומרים שבגלל שאתה הופך מרטה לתנין, לכן אתה שליח השם, בוא אני אראה לך שגם אני יכול לעשות את זה. הוא קורא לחרטומים, והם עושים אותו דבר. הם משליחים איש מטה, והיו לתנינים. אז ויבלע מטה אהרון את מטותם. טוב, בסדר. אז... אבל בעיקרון להפוך מטה לתנין זה לא ביג דיל. כלומר, בשלב הזה בעצם זה נראה שזה כאילו הולך לשום מקום, כי the name of the game is magic. זה כישוף. It was only illusion. זה לא היה באמת תנינים. איך את יודעת? את חושבת כך. אני יודעת על חרטומים, אני לא אומרת על מה שמשה עשה. אני אומרת שחרטומים זה האלישה, כי זה היה... בכל מקרה, זה לא הצליח. זה לא שכנע את פרעה. שורה התחתונה לא שכנע אותו. נכון? לא שכנע אותו. אז פרעה אומר להם, לא מתייחס אליך. אז אומר לו משה בהמשך, אוקיי, אם אתה לא שומע, אז אני הופך את כל המים לדם. ואז באה מכת הדם. אז מי שהסתכל שם בפרשת וערה, בתיאור שקראנו את זה בשבוע שעבר, בקריאת התורה, משה הופך, משה ואהרון הופכים את כל המים לדם, ויעשו החרטומים בלעתם, כן, גם הם עושים את זה. שוב זה נראה הולך לשום מקום. ואותו דבר קורה במכת הצפרדע. ויעלו החרטומים את הצפרדעים על ארץ מצרים. נקודת המפנה הייתה במכת הכינים. במכת הכינים, אז אהרון מכה באפר הארץ, והאפר נהיה לכינים. פרעה מזמין את החרטומים, הם מנסים לעשות את זה ולא יכולו. כך כתוב בפסוק, ולא יכולו.
ויעשו החרטומים על ידיהם כן ולא יכולו, ואז הם באים לפרעה ואומרים לו, תשמע, תשמע רגע, זה לא ככה, זה משהו פה קורה. מצרים זה שיא הטומאה, זה שיא הכישוף. אנחנו האנשים הכי מקצוענים בעולם בכישוף. אם יש משהו שהוא יכול לעשות, משה ואהרון, ואנחנו לא, זה לא כישוף. זה לא כישוף. כי אם זה היה כישוף, גם אנחנו יכולים לעשות את זה. ואז הם אומרים לו, אצבע אלוקים, this is the finger of God. זה לא כישוף. פרעה הכביד את ליבו, ולא השתכנע, ואז הוא קיבל עוד את כל יתר המכות, עד שהוא השתכנע בסוף. בסדר? אבל חרטומים, כבר במכה השלישית הבינו, שיש להם פה עסק עם משהו שמגיע ממקום אחר לגמרי, בתחום שלהם. עכשיו, אתם יודעים, כל אדם שהוא מקצוען, אז הוא בדרך כלל חושב שהוא הכי טוב בעולם. אם הוא מצליח לזהות שיש מישהו יותר טוב ממנו, וזה מה שקרה לחרטומים, הם הפכו להיות מעריצים של משה. כמו שכתוב בהמשך הפרשה, עכשיו בפרשת בו, אנחנו נקרא, גם האיש משה גדול מאוד בעיני עבדי פרעה ובעיני העם. מי זה עבדי פרעה? חרטומים. גדול מאוד. ככל שבאו עוד מכות ועוד מכות, והם הבינו שזה לא כישוף, והם הבינו שכאילו את הדברים שהם חשבו שהם אקסקלוסיביים לעניין הכישוף, הוא יכול לעשות במקומות שהכישוף לא מגיע אליהם, הם הפכו להיות מעריצים שלו. על פניו, על פניו זה היה טוב, אבל שימו להם מה קרה. כשנגמרו 10 המכות, ופרעה אומר להם, מגרש אותה, כשלחו קלה, גרש, יגרש אתכם, קום וצאו מתוך עמי. משה יוצא ממצרים, באים אליו כל החסידים שלו, החרטומים של מצרים, ואומרים, רגע, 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 אנחנו לא עוזבים אותך. אנחנו רוצים להצטרף, אפשר? והם היו הערב רב, אומר הזוהר. הערב רב, זה היה הרבה אנשים, אבל ראשי הערב רב היו החרטומים של פרעה, שעכשיו הם רואים את משה והם לא מוכנים לעזוב אותו, כי הוא הגורו שלהם, הם לא חוזרים בתשובה, הם לא מאמינים באלוקים. מה שהם רואים, רואים את משה, הם לא רואים את הקדוש ברוך הוא, הם רואים את משה. עכשיו לא מעניין אותם כל כך מאיפה זה בא. משה מבחינתם הוא וואו, הוא האדמור, הוא להבדיל, כן, האדמור שלהם, או הגורו שלהם, הלידר שלהם. לכן הם מבקשים ממנו לצאת איתם, והוא אומר להם, למה לא? תבואו, אולי בסוף תשתכנעו אז הוא לוקח. אומר הזוהר, עכשיו אני אקרא לכם את המשך הזוהר. בואו ראה, אני אתרגם את זה מיד לעברית. בואו ראה, כתיב וירא העם כי בושש משה. מי הם העם? אלה הם הערב רב. מי הם הערב רב? כל מחשבי מצרים וכל החרטומים שלהם, שכתוב בהם, ויעשו גם הם חרטומי מצרים. דבאו למקם, הם באו לעשות, לאתגר את משה עם זה שהם עושים כשפים כמו שהוא עושה. דבאו למקם לקבל פליאן דקות שבריחו, אותם ניסים שהקדוש ברוך הוא עשה באמצעות משה, הם רצו לעשות אותו דבר. כיוון דחמו, כיוון שראו את הניסים והנפלאות שעשה משה במצרים, אהדרו לגבי משה. אז הם הלכו אחרי משה. אמר לו קדוש ברוך הוא למשה, לא תקבל אותה. אז הקדוש ברוך הוא אומר למשה, אל תקבל אותה. אמר משה, מרי דאלמה, ריבונו של עולם, כיוון שהם יראו את הגבורות השם וכולי, הם רוצים להתגייר, יש להם כוונה להתגייר. אז הם יראו את הנפלאות שתעשה לנו כל יום, ובסוף הם ידעו ויכירו בך, וידעו שאתה הוא האלוקים ויקבלו אותך, וקיבל אותה משה. בהמשך כתוב פה דבר מעניין נוסף, שהערב רב היו כל המחשבים של מצרים, אבל בראשם עמדו שני אנשים בשם יונוס וימברוס. יונוס וימברוס. בזוהר במקום אחר כתוב שיונוס וימברוס היו הבנים של בלעם. בלעם היה יועץ, אחד משלושת יועצי פרעה בתחילת שעבוד מצרים, והוא לא היה מצרי, הוא לא היה מצרי. כמו שיתרו ואיוב היו שלושה יועצי פרעה, כן? בלעם, יתרו ואיוב. והם לא היו מצרים, רק פרעה ייבא אותם מכל מיני מקומות בעולם כדי שיהיה, הם היו חכמים. אז אלה, יונוס וימברוס, החרטומים של פרעה בתקופה של יציאת מצרים, היו הילדים של בלעם, יונוס וימברוס. מה שקרה, משה רצה מתוך כוונה טובה לקרב אותם. אבל אותם לא עניין הקדוש ברוך הוא, אותם עניין משה. לפעמים קורה דבר כזה, שאנשים הולכים אחרי האמצעים במקום אחרי המטרה. ואז
חולפים 50 יום. ומשה עולה להר 40 יום ו-40 לילה. והוא לא חוזר. ואז הם באמת בפאניקה. להם יש סיבה להיות בפאניקה, כי כל מה שהם יצאו ממצרים זה בגלל משה, כשמשה נעלם להם. לכן הם באים לאהרון ואומרים לו, עשה לנו אלוהים. אשר ילכו לפנינו במקום משה. אבל אמרנו מאמין להם, הוא יודע שזה ערב רב. ברור, אבל הם הסיתו את כל העם. זה הבעיה, זה כל הבעיה בערב, אנחנו נראה בהמשך. מהרגע שהערב רב יצאו ממצרים אז, הם התערבבו בתוך עם ישראל, ויש להם יכולת השפעה על העם. עכשיו, הם באו ולחצו לעשות את הדבר הזה, אהרון אומר להם, תביאו את נזמי הזהב, אז הם מביאים את נזמי הזהב, הוא שם אותם בחרת, ויצא הרגל, איך זה יצא? הם עשו את זה בכישוף. הרי הם ידעו להפוך נחש מטה לנחש, נכון? הם עשו את זה בכישוף, והפכו אותו לעגל. למה עגל? כי זה היה עבודה זרה של המצרים. העבודה זרה של המצרים היה בתבנית שור אוכל עשב, כן? זאת אומרת, הם עבדו לבעלי החיים. הם עשו אותו לעגל. רגע, רק שנייה. ואז, אחרי שיש פה כבר עגל, הם אומרים לעם ישראל, אלה אלוהיך ישראל אשר הוציאו לכם מארץ מצרים. עכשיו, להסביר את כל אחת העגל, זה נושא בפני עצמו, אולי כשנגיע לפרשת יתרו, אולי פעם אחרת, אני לא יודע, אבל זה נושא בפני עצמו. בכל מקרה, זה מה שקרה שם. עכשיו, הם החטיאו את עם ישראל, ועם ישראל בחלקו הלך אחריהם. וכתוצאה מזה קרה החטא הנורא הזה, החטא הלאומי של עם ישראל, הם גרמו אותו, הערב רב. הזוהר מעריך מאוד בספר בראשית פרק כ"ה, דף כ"ה, והוא מסביר שהערב רב האלה גרמו את כל הצרות לא רק במדבר, אלא לאורך כל ההיסטוריה. הם היו אלה שהחטיאו את עם ישראל לאורך ימי בית ראשון בעבודה זרה. כל המשיכה לעבודה זרה. עכשיו צריך להבין נקודה אחת, כל העניין של הערב רב קשור להתכחשות להשם. בואו נבין, כשמשה בא לפרעה אמרתי בפעם הראשונה, הוא בא בשם השם. מה אמר לו פרעה? אני לא מכיר בו. אני לא מכיר אותו, אני לא מכיר בו. ומה שגרם לו לפרעה וחיזק אותו היה שהחרטומים יכולים לעשות את אותו דבר באמצעות כוחות הטומאה. זה מה שחיזק את פרעה. החרטומים היה להם turning point, היה להם מצב שבו כאילו הם הבינו, אבל הם לא הבינו שהשם הוא אלוקים. הם הבינו שמשה, הם רוצים לטעות על קנקנו, אבל הוא בטוח מקצוען יותר מהם. אבל הם לא רוצים להודות עדיין בבורא עולם. בכל מקרה, מה שצריך להבין זה שהשורש של כל הערב רב מתחיל הרבה יותר מוקדם. זה מתחיל, ובקבלה שוב יש עריכות גדולה מאוד בעניין הזה, בחטא אדם הראשון. חטא אדם הראשון גרם בדיוק את אותו דבר. אדם הראשון נברא עם בחירה. הפעם הראשונה שהוא עומד בפני אפשרות מימוש הבחירה, זה כשהקדוש ברוך הוא מצווה אותו. לא לאכול מעץ הדעת טוב ורע, נכון? אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, אל תאכל מעץ הדעת טוב ורע. אבל מצד שני עומד הנחש. בא הנחש ואומר לאדם וחווה, אף כי אמר אלוהים לא, אני אומר לכם כן. אנחנו רואים שהנחש הקדמוני הוא האנטיתזה לאלוקים. כלומר, הוא נותן פה את האלטרנטיבה הנגטיבית. חטא אדם הראשון היה, זה שהוא בעצם ויתר על הסמכות האלוקית וקיבל את הסמכות של הסיטרא אחרא. הנחש ורוחבו את הסיטרא אחרא לסמכות. סיטרא אחרא. צד אחר, הצד האחר. אוקיי. החרטומים, פרעה היה בדיוק הנציג של האנטיתזה. שוב, אני לא מכיר בהשם. מי השם אשר אשמע בקולו? זה בדיוק מה שאמר הנחש הקדמוני. לא צריך לשמוע להשם. מי השם אשר אשמע בקולו? החרטומים היו במחלקה הזאת, שהם באים בשם כוחות הטומאה. משה רבנו מייצג את האמת, והוא מנסה לקרב אותם, אבל הם גרמו קלקולים גדולים מאוד. גם אז, בדורו של משה, אמרנו, הספסור במדבר, עשרת הניסיונות שניסה עם ישראל את הקדוש ברוך הוא במדבר, אוקיי. בזוהר כתוב כאן בעריכות שהם עתידים, מה? זה החלטה רעה מצד משה. כן ולא, כי עוד פעם, אם זו החלטה ממש רעה, אז הקדוש ברוך הוא אומר לו לא, וזהו. הקדוש ברוך הוא אמר לו לא, אבל הוא אמר לו, אבל אם אתה נורא רוצה, אז בסדר. למה? מה קרה כאן? ופה צריך להבין עוד פעם את התפקיד של הערב רב, כבר נגיע לזה, כבר, בהמשך. אומר הזוהר שהערב רב האלה יהיו מעורבבים בתוך עם ישראל לאורך כל ההיסטוריה, והם יעשו לנו צרות צרורות, והם שורש כל הבעיות שיהיו לנו לאורך כל ההיסטוריה עד אחרית הימים. עכשיו, כדי להבין את הדבר הזה יותר לעומק,
בואו ננסה לחזור עוד פעם במהירות, בסקירה קצרה, על הכוח, של, הכוח הנגטיבי בעולם, אותו כוח שנקרא סיטרא אחרא, מאז תחילת ההיסטוריה עד יציאת מצרים ואחר כך. אדם הראשון, אומר המדרש על אדם הראשון, שאדם הראשון מין היה. מין, הכוונה כופר. כופר. מה זאת אומרת כופר? האלוקים אמר לו משהו, וכשהוא שומע למשהו הפוך, אז הוא כופר בסמכות של האלוקים. אדם הראשון מין היה, כופר היה. 10 דורות מאדם ועד נוח, וכולם היו מכניסים והולכים, אומרת המשנה במסכת אבות. עד שבא המבול והשחית כל בשר, כי לא הייתה להם, הם השחיתו באופן כזה שלא הייתה להם זכות קיום. 10 דורות מנוח ועד אברהם, וכולם היו מכניסים והולכים, עד שבא אברהם ונטל שכר כולם. אחרי הם בונים את מגדל בבל, הם רוצים לסלק את הקדוש ברוך הוא לא רק מהעולם הגשמי, אלא נעלה לשמיים ונעשה איתו מלחמה. הם רוצים, שימו לב לרעיון לאורך כל הדרך, התכחשות לסמכות בורא העולם. ניסיון לסלק את הבורא מהאופן שבו אנחנו מנהלים את החיים שלנו. כך עשו בני האדם. עד שבא אברהם ועשה בדיוק את הדבר ההפוך. אברהם נולד בתרבות אלילית, של עובדי אלילים, הוריו, מורה וכו'. והוא עושה בדיוק את הדבר ההפוך. הוא עומד מול כל העולם ואומר להם, השם הוא האלוקים. שמע, יש אל אחד, הוא מפרסם את המונותאיזם בעולם. למעשה הוא עושה הפוך לגמרי ממה שעשה אדם הראשון. אברהם אבינו הוא אנטיתזה בעצם מבחינת הפעולה והבחירה לבחירה של אדם הראשון. אברהם עומד מול כל העולם כולו. ואז מתחיל תהליך, ועכשיו אני רוצה לדבר על התהליך הזה כי זה הדבר החשוב בכל הסוגיה הזאת. מתחיל תהליך שנקרא בפי הנביאים ברור, ברור הנשמות. זה מופיע במקומות שונים בתנ"ך. זה מופיע באופן מאוד ברור בנבואת דניאל, אבל גם בנבואת יחזקאל, תראה את זה עוד מעט. מה זה התהליך של הבירור? התהליך של הבירור מתחיל בלך לך. לך לך מארצך ומולדך מבית אביך אל הארץ אשר אראך. מה כאן קורה? חטא אדם הראשון היה המצב של ערבוב הרע והטוב ביחד. זה הערבוב, זה שוב הערב רב. זה הערבוב, אין טוב, עד האכילה מעץ הדעת טוב ורע, היה טוב והיה רע. דעת זה חיבור. עץ הדעת טוב ורע זה חיבור, זה חיבור למין מערכת כזאת שמערבבת כל טוב ברע וכל רע בטוב, ועכשיו אי אפשר להבחין בין טוב לבין רע. אברהם אבינו נולד לתוך המציאות הזאת, 20 דורות אחרי שזה כבר הלך והתאבא באפקט כדור השלג, ואברהם, מתוך כל הקליפות האלה שכבר מכסות את הקדושה, מפרסם את האמת בעולם. אומר לו, הקדוש ברוך הוא, אי אפשר ככה, אתה צריך להיפרד מהם. ואז הוא אומר לו, לך לך מארצך, תיפרד מהם. הם עובדי עבודה זרה, אתה רוצה, אתה חייב להיפרד מהם. וזה היה השלב הראשון בבירור. מתחילים עכשיו תהליך ארוך, שיגמר רק באחרית הימים, להפריד את הטוב מן הרע. אחרי שאדם הראשון ערבב את הטוב ברע. עכשיו שימו לב לתהליך, התהליך לא היה פשוט. אברהם נפרד מבני אור כסדים, אבל הרע המשיך להידבק בקדושה, ובאברהם עצמו היה את ישמעאל ובני כתורה, ויצחק. מי שהמשיך היה יצחק, כלומר לא כל אברהם, אלא מבין הילדים של אברהם, רוב הילדים לא המשיכו את דרכו. לאברהם היה את ישמעאל, את ששת בני כתורה ואת יצחק. רק יצחק המשיך. שרה אומרת לאברהם, גרש את בן העמה הזאת, את העמה הזאת ואת בנה, כי לא יירש בן העמה הזאת עם בני יצחק. לאברהם היה מאוד קשה עם זה בהתחלה, אבל הקדוש ברוך הוא אמר לו, כל אשר תאמר אליך שרה שמע בקולה, והוא מפריד את ישמעאל מיצחק. אחר כך, לפני מותו כתוב, ויתן אברהם את כל אשר לו ליצחק, ולבני הפלגשים אשר לאברהם נתן אברהם מתנות וישלחם. וישלחם, הוא מפריד אותו מהם, הוא שולח אותם. אז אוקיי, אז עכשיו אנחנו לאט לאט מתקרבים יותר למצב שבו יש לנו את הקדושה, עכשיו אצל יצחק, אבל בדור הבא אנחנו רואים שזה גם לא נגמר פה, כי ליצחק נולדו שני ילדים, יעקב ועשיו. והקדוש ברוך הוא אומר לרבקה בנבואה בזמן ההיריון, שני גויים בבטנך, שני לאומים ממאיך ייפרדו, ושוב אנחנו מדברים על הפרדה. ואכן עשיו פורש ויעקב ממשיך. השלב הבא, יעקב ובניו.
ביום האחרון לחייו, הזכרנו את זה בסוף פרשת ויחי, הוא רוצה לגלות לבניו את סוד אחרית הימים, זוכרים? אז יש שם הדין ודברים, בסוף הם אומרים לו, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. כלומר, אנחנו איתך בעניין הזה, כולנו. פה אין מצב חלילה שחלק כן הולכים איתך וחלק לא. אנחנו, כל השבטים שהם שבטי השם, כולם קדושים. אז הגענו לכאורה למצב של זהו, ניקינו את הכל, אחרי כל התהליך, נכון? היה אברהם שנפרד מבני האור כסדים, היה יצחק שנפרד מישמעאל ובני כתורה, היה יעקב שנפרד מעשיו. עכשיו כולם קדושים וכולם מקבלים את, את מלכות השם. מצוין. אבל זה לא כל כך פשוט. כי כבר לאברהם אבינו נאמר בברית בין הכתרים, דיברנו על זה בשיעור הקודם, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם ועבדו ועינו אותם 400 שנה, נכון? מה הוא בעצם אומר לו? שנכון שאתה נפרדת מבני אור כסדים, אבל אני רוצה לייצר ממך עם. כמו שהוא אומר לו כשהוא שולח אותו, הולך לך מארצך ויש לך לגוי גדול, אני אעשה ממך עם. אבל ידוע תדע שהעם הזה, כדי שיהיה מוכשר לתפקידו לייצג את האמת הרוחנית בבריאה, יהיה חייב להיווצר במציאות של גירות, עבדות ועינוי. התהליך בסופו של דבר עניינו ייסורים ומרקים עוונות to purify them, לטהר אותם כדי שהם יהיו ראויים להיות עם השם. כדי שאחרי יציאת מצרים יקבלו את התורה וייצגו את מלכות השם בעולם. אז לכן זה לא הספיק שיש לנו עכשיו את 12 השבטים. הם צריכים לרדת למצרים, הם ירדו למצרים. והם היו שם הרבה מאוד זמן, והם השתעבדו בחומר ובלבנים. ונגמר כל התהליך הזה ועכשיו יוצאים ממצרים. אז יופי, אז עכשיו הכל בסדר, נכון? זמן היציאה ממצרים. עכשיו כבר גמרנו את התהליך של הבירור. ופרד אברהם, ופרד יצחק, ופרד יעקב, יש את השבטים. הם כבר ירדו, היו צריכים לפרק מעל עצמם את מה שנקרא זוהמת הנחש, זה נעשה באמצעות איסורי מצרים ושיעבוד מצרים, נגמר השיעבוד, יוצאים ממצרים. ואז בא הערב רב. והערב רב התערבב בחזרה, והרע התערבב בחזרה בתוך הטוב. ומי שעשה את זה, ומי שגרם לזה, היה משה רבנו. כי הקדוש ברוך אומר לו, תוציא את עמי, בני ישראל. אבל הוא רצה מתוך כוונות טובות לקרב אותם. אז למה שלא מנה את זה? זה מה ששאלתי. ומה שאני עניתי, אני אענה על זה, אני אגיד אותו דבר עוד פעם, אבל אם זה לא עזר בפעם הראשונה, לא בטוח שזה בפעם השנייה. הוא גם כן היה עם משה. מי? יתרו. אז מה? יפה יותר. משה מוציא את בני ישראל ממצרים, ועל דעתו מקבל את הערב רב מתוך כוונה שהם יזהו את האמת ויתחברו גם כן. אבל השם רואה הכל, גם יודע נכון, למסתרות, נכון, וגם הכל. נכון, אבל השם לא מתערב בבחירה. את יכולה לשאול את אותה שאלה על כל הדברים בעולם. השם למה השם בכלל נתן להיטלר להיוולד? למה הוא נתן לו להיוולד? למה בכלל הקדוש ברוך הוא נתן לעשיו להיוולד? היה עם לולד יעקב, בלי עשיו, היינו חוסכים הרבה צרות. יש בחירה חופשית. הבחירה, אני אסביר את זה בהמשך, תנו לי להעביר את כל האינפורמציה, בסוף הכל יסתדר. ומה לא יסתדר בסוף, נענה על השאלות בסוף. בסדר? מה שקרה פה עכשיו, זה שהערב רב התערבב מחדש עם עם ישראל. משה רבנו מקבל אותם עם כוונות טובות, אבל בסוף הדבר זה גרם להרבה מאוד תקלות. בסוף, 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 התברר שמשה עשה משהו חיובי בסופו של דבר. אבל זה הכניס את כל המערכת עכשיו לערבוב. הערב רב האלה, הם מייצגים את ההתכחשות לבורא. הם הנציגים של הנחש הקדמוני, והם הנציגים של, של פרעו, של מי, לא ידעתי את השם. ולכן, בחטא העגל, מה שהם עושים, זה הם יוצרים מצב של אלטרנטיבה לאמת, נגד מה שהקדוש ברוך הוא ציווה לא תעשה לך פסל. זה כל עניינם, ואגב, ככה אפשר לזהות אותם לאורך כל ההיסטוריה. הם אלה שמובילים את זה שאין בורא לעולם. אלה המתכחשים למציאות הבורא, הם מייצגים את ה... זאת הגישה, זה בעצם כל הרעיון. עכשיו, אני אדלג עכשיו לדניאל וליחזקאל. נתחיל מיחזקאל כי הוא קדם לדניאל. יחזקאל הנביא, שהוא קצת רקע, אני חושב שדיברנו על זה גם כן בשיעורים הקודמים, יחזקאל הנביא ניבא את נבואותיו בבבל, בעיראק, בבבל, בנער, על נער פרט. יחזקאל מתאר בפרק כ' אירוע מעניין, פרק כ' הוא פרק מאוד מרתק בדניאל, ביחזקאל,
שווה שיעור בפני עצמו. בואו נראה קצת מהדברים האלה. הנביא יחזקאל מתאר, הוא נמצא שם עכשיו בבבל, עם קבוצה מאוד גדולה מאוד של יהודים, אלה שגלו בתקופת יחוניה מלך יהודה, החרש והמסגר ועוד אחרים. והוא מתאר בתחילת הפרק שבאים אליו מזקני ישראל לדרוש את השם. באים עכשיו זקני ישראל, נציגי עם ישראל, נמצאים שם בבבל, הבית עדיין קיים בירושלים, אבל בעוד שנתיים שלוש הוא יחרב. באים עכשיו נציגי עם ישראל שיושבים איתו שם בבבל, באים ליחזקאל הנביא ורוצים לעשות איתו ברור. מה זה לדרוש את השם? אז הגמרא אומרת שאמר להם, אמרו לו ליחזקאל, רבנו יחזקאל, אישה שבעלה גרשה, עבד שרבו אדונו שחרר אותו, כלום יש להם משהו זה מזה? גמרנו, היה פרקו את החבילה, הכל זהו, עכשיו כל אחד חי לעצמו. באים אליו זקני ישראל ואומרים לו ככה, אנחנו, עם ישראל חתם ברית עם אלוקים במעמד הר סיני. בברית הזאת אמרנו נעשה ונשמע, והקדוש ברוך הוא הבטיח לנו שאם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם, וישבתם לבטח בארצכם והכל יהיה בסדר. הם מודים, אנחנו הפרנו את הברית. לא הלכנו בחוקות השם, עבדנו עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. כתוצאה מזה, 100 שנה וקצת יותר מ100 שנה קודם לכן, אני מדבר עכשיו על אותם זקני ישראל שמדברים עם יחזקאל, לפני 100 שנה, קצת יותר מ100 שנה, גלו 10 השבטים. מכיוון שלאורך כל התקופה של 300 השנה, 240 השנה שממלכת ישראל התקיימה לצידה של ממלכת יהודה, כל המלכים בישראל היו מלכים רשאים, חטאו והחטיאו ועבדו עבודה זרה, ולכן, כמו שהנביאים אמרו, העונש היה גלות וגלו 10 השבטים. אלה שנשארו ביהודה, גם הם לא עשו מה שצריך. ולכן גם הנביא ירמיהו בארץ ישראל עכשיו, וגם אתה, יחזקאל, מנבאים שהבית יחרב. אנחנו מבינים מזה, אומרים זקני ישראל ליחזקאל, שזהו, נגמר הסיפור. אנחנו הפרנו את הברית, אז אין יותר ברית. אז אם עכשיו אין יותר ברית, אז מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? אנחנו יכולים לעשות מה שאנחנו רוצים. זה מה שהם אמרו לו. זקני ישראל באו ואמרו ליחזקאל, אוקיי, אנחנו רוצים לברר את הדברים האלה עם השם, האם זה באמת total separation? כלומר, יש פה דיבורס, ואנחנו כבר לא הושך, אנחנו יכולים לעשות מה שאנחנו רוצים. אומר הקדוש ברוך הוא ליחזקאל הנביא את הדברים המאוד חריפים הבאים, בואו שימו לב. הוא אומר לו כך, הוא אומר לו, דבר איתם, ותגיד להם ככה. ואני מצטט מיחזקאל פרק כף. והעולה על רוחכם היו לא תהיה, אשר אתם אומרים נהיה כגויים כמשפחות האדמה. חי אני נאום השם אלוקים, אם לא ביד חזקה ובזרוע נטויה ובחמה שפוכה אם לא חלכם. אל תחשבו שזה אובר. אתם הפרתם את הברית, אבל אני לא הפרתי את הברית, ואני גם לא הולך להפר אותה. ואל תחשבו שאתם יכולים לעשות מה שאתם רוצים ואתם תהיו כמו אומות העולם. אני אם לא חלכם על אפכם ועל חמתכם ביד חזקה ובזרוע נטויה. ולכן הבית יחרב, ואתם תצאו לגלות, ואתם תרצו את העונש שלכם בגלות במשך הרבה זמן, והוא לא מתכוון רק ל-70 השנה של גלות בבל. כמו שהוא מתברר בהמשך, מדבר פה על אחרית הימים. ניתנה הזדמנות שנייה, נבנה הבית השני, גם הבית השני לא התנהגו נכון, והבית השני חרב ויצאנו לגלות ארוכה. והוא אומר עכשיו כאן דברים מאוד מאוד חשובים, חמורים, חריפים, אבל חשובים וחשוב ללמוד אותם. נראה מה הוא אומר כאן. והעולה על רוחכם היו לא תהיה, אשר אתם אומרים נהיה כגויים כמשפחות האדמה לשרת עץ ואבן. חי אני נאום השם אלוקים, אם לא ביד חזקה ובזרוע נטויה ובחמה שפוחה אמלוך עליכם. ועכשיו הוא מתאר מה הוא יעשה. והוצאתי אתכם מן העמים. כלומר, אתם תצאו לגלות. אבל אחר כך, בסופו של דבר, אני אוציא אתכם מן העמים ואחזיר אתכם חזרה לארץ ישראל. והוצאתי אתכם מן העמים וקיבצתי אתכם מן הארצות אשר נפוצותם בם ביד חזקה ובזרוע נטויה ובחמה שפוחה. אני אוציא אתכם מן העמים, אבל לאן אני אביא אתכם? בפשטות לארץ, נכון? יהיה משהו באמצע. והבאתי אתכם, הוא אומר, אני אוציא אתכם מן העמים, והבאתי אתכם אל מדבר העמים, ונשפטתי אתכם שם פנים אל פנים, כאשר נשפטתי את אבותיכם במדבר ארץ מצרים, כן ישפט אתכם נאום השם אלוקים. מה הוא אומר כאן? הוא אומר פה שהתהליך של הגלות, והיציאה מן הגלות בגאולה האחרונה, התהליך הזה יוביל למצב שאני אוציא אתכם אל מושג חדש לכאורה, שלא מופיע באף מקום, אבל הוא מופיע כאן, אל מדבר העמים.
מדבר העמים. והוא אומר דבר מעניין, ושם אני אשפט אתכם, פנים אל פנים, כאשר נשבעתי את אבותיכם במדבר ארץ מצרים. מה זה? מה זה מדבר ארץ מצרים? צריך לדעת שכשיצאנו ממצרים, כמו שאמרנו בשיעור הקודם, אחרי שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים, אז ההמשך היה והבאתי אתכם אל הארץ, הלשון החמישית, זה הכוס החמישית שאנחנו לא שותים. למה אנחנו לא שותים? כי זה עוד לא קרה לגמרי. נכון, היינו אמורים להיכנס מיד לארץ, אבל בגלל חטא המרגלים, מה קרה בחטא המרגלים? הם שולחים את המרגלים לראות אם הארץ טובה כמו שהקדוש ברוך הוא הבטיח, והמרגלים מוציאים מדיבת הארץ רע. והעם מקבל את הלשון הרע על ארץ ישראל ואומר, אנחנו לא רוצים ללכת, לא רוצים לעלות לארץ, כי זה יהיה התאבדות קולקטיבית. אומר להם הקדוש ברוך הוא, אתם לא רוצים לבוא אל הארץ? אז אתם לא תבואו לארץ. אתם תישארו במדבר 40 שנה. כל אלה שלא רוצים, לא בכוח, אתם תמותו במדבר, הילדים שלכם יכנסו לארץ. זה המשפט שהוא שפט את הדור שיצא ממצרים ולא רצה להיכנס לארץ. ומה שהוא אומר כאן, שאותו דבר יקרה באחרית הימים. עכשיו אתם יוצאים לגלות, הוא מדבר איתם לפני שנים ספורות לפני חורבן הבית הראשון. הוא אומר להם, אתם תצאו לגלות. אתם תשלמו על זה, אבל אין מצב שההסכם שחתמנו במעמד הר סיני הוא בלתי הפיך. It's irreversible. אתם לא יכולים לעשות מה שאתם רוצים. אני גם לא אוכל לכם בעל כורחכם. אבל אם אתם לא עושים לפי התנאים, אתם תשלמו את המחיר. אבל אחרי שתשלמו את המחיר, אני אמלוך עליכם בכל מקרה. אין פה אפשרות שאתם לא תהיו עם השם. אבל מה אני אעשה? אני אביא אתכם את מדבר העמים ואני אשפט אתכם כמו שנשפטתי עם אבותיכם. וכאן כתוב דבר גדול מאוד. אשפט או אשפוט? אשפט. אשפט, כלומר, אני אהיה אתכם במין דיון נוקב ויהיה במשפט. כלומר, ומה יקרה? והוא אומר פה דבר מעניין. לא כל האנשים שיצאו לגולה יחזרו מן הגולה. כמו שקרה ביציאת מצרים. לא כל האנשים שיצאו ממצרים נכנסו לארץ. יותר נכון, כמעט כל האנשים שיצאו ממצרים לא נכנסו לארץ. חוץ מיהושע וכלב, וחוץ מהדור שאחר כך. ואז הוא אומר שזה מה שיקרה בגלות הארוכה, ובקבלה מתבאר פה דבר מאוד מאוד עמוק, וזה הדבר שנקרא בירור. סליחה שאני אומר את הדברים, אבל צריך לומר אותם, הנביא אומר אותם, וזאת התורה, וזאת האמת, וזאת המציאות, כדי שנאמר אותם. לא כל היהודים שנמצאים איתנו היום, בעולם, יהיו איתנו בעוד 10 שנים. או יהיו איתנו בזמן הגאולה. אנחנו יודעים את זה. נכון. חלק לא קטן מן היהודים, לאורך הדורות, נעלמו. עזבו את כלל ישראל, בגלל התבוללות, בגלל פוגרומים, בגלל שמדות, בגלל כל מיני צרות. כל התהליך הזה הוא תהליך שמתואר כאן ביחזקאל. בואו עכשיו נקרא את זה ברצף ונמשיך את הפסוקים הבאים. חי אני נאום השם אלוקים. אם לא ביד חזקה ובזרוע נטויה ובחומה שפוכה, אם לא חלכם והוצאתי אתכם מן העמים וקיבצתי אתכם מן הארצות אשר נפוצותם בם, ביד חזקה ובזרוע נטויה ובחומה שפוכה, והבאתי אתכם אל מדבר העמים. למה זה נקרא אגב מדבר העמים? כי מה זה מדבר? מה ההבדל בין מדבר לבין מקום יישוב? מקום יישוב זה מקום שאתה יכול לחיות בו, במדבר אתה לא יכול לחיות. כאן אני מדבר פה על עם ישראל, כשהוא נמצא בגלות, הוא נמצא במדבר העמים, הוא לא יכול לקיים את חיים יהודים כמו שהוא יכל לקיים, לכן זה נקרא מדבר העמים. עכשיו, כשאתם תהיו במדבר העמים, אני אשפט אתכם שם פנים אל פנים, כאשר השפטתי את אבותיכם במדבר ארץ מצרים, כן אשפט אתכם נאום השם אלוקים. ואז הוא אומר את הדבר הבא, והעברתי אתכם תחת השבט. והבאתי אתכם במסורת הברית. הברית שחתמנו בסיני תייסר אתכם. כשתהיו בגלות, ומה יקרה? וברותי מכם המורדים והפושעים בי. ברותי אני אברר ואסלק את המורדים ואת הפושעים. המורדים והפושעים לא יזכו לגאולה האחרונה. הם לא יבואו לארץ ישראל בגאולה האחרונה עם המצב של בית מקדש ומשיח וכו'. מארץ מגוריהם הוציא אותם ואל אדמת ישראל לא יבואו וידעתם כי אני השם. אלה הפסוקים שם ביחזקאל. על הפסוק הזה ביחזקאל, על הפסוקים האלה ביחזקאל, אני רוצה לקרוא קטע מאיגרת תימן. הרמב״ם כתב איגרת ליהודים בתימן לפני 950 שנה בערך. היה שם מצב של גזרות ו... מצב של מבוכה גדולה בקרב היהודים בתימן, ואז ראשי הקהילה היהודית בתימן שלחו מכתב לרמב״ם, מה עושים?
והרמב"ם כתב להם איגרת שלמה, ובאיגרת הזאת הוא כתב יסודות עצומים בתפיסת העולם ובהשקפה היהודית. בואו תראו עכשיו קטע מהדברים של הרמב"ם באיגרת תימן. על העת הקשה הזאת, שראה הנביא במחזה, התחיל להעתיר בעדינו ולהתפלל עלינו. הוא מצטט עכשיו מעמוס, ככתוב, ואומר השם אלוקים חדלנה, מי יקום יעקב כי קטנו. כלומר, הנביא עמוס רואה את הצרות שעתידות לבוא על עם ישראל, והוא אומר לקדוש ברוך הוא, אם לא תרחם עליו, אין לו סיכוי, הוא קטן, הוא ייעלם, הוא לא יוכל להתמודד עם זה. אומר הרמב״ם, ודבר זה לא יהרהר בו בעל אמונה, ולא ישליחהו מי שיש לו במשה אמונה. ואין ספק להיות אלו חבלי משיח. זאת אומרת, הצרות הגדולות שהנביא מסתכל עליהן ואומר, איך עם ישראל יוכל לעמוד בזה? זה הצרות הגדולות שנקראות חבלי משיח. שהיו החכמים מבקשים מהבורא שלא היו מצויים בהם. וגם הנביאים היו מרעידים בעל אותם על רעיוניהם, כמו שאמר בישעיהו, טעה ליבי פלצות ביעתתני, וטעה לבבי פלצות ביעתתני, וגם בספר הישר אמר הבורא, אוי למי שיהיה מצוי בימים ההם, באותו זמן, אוי מי יחיה מסומו אל. ועכשיו, תקשיבו טוב לדברים הבאים. אלה דברים שהם נוקבים. אבל מה שאמרת, כך הרמב״ם כותב לרב ששלח לו את האיגרת מתימן, והוא שולח לו הרמב״ם איגרת חזרה. אבל מה שאמרת, דעת קצת מבני עמנו נעדרה ונתבלבלה, ונער לבבם, והתחדש להם ספק ונתעלפה סברתם, וקצת לא שרו מאמונתם ולא נתעלפו ולא חרדו זה לזה. הוא אומר, הוא מתאר את המצב של הקהילה שם בתימן, והוא אומר, חלק מהיהודים מרוב צרות ומרוב מבוכה ובלבול, החליטו שזהו, זה כבר לא מעניין אותם, הם לא רוצים להיות יותר יהודים. התבלבלה אמונתם, אבל חלק קטן אחר, חלק אחר, נשארו חזקים באמונה. אומר הרמב״ם, אל תתפלא על זה שהדבר הזה קרה, כי זה כבר כתוב בדברי הנבואה. דבר זה כבר קדם לנו על ידי דניאל עליו השלום, כמו שיודענו הבורא, כי בהאריך לנו הימים בגלותינו ובבוא הצרות עלינו, יצאו רבים מן הדעת, ויתחדש להם ספק ויתאו. לשון הרמב״ם, לפני 950 שנה, אומר הנביא דניאל כבר דיבר על זה, שיתאו רבים ויצאו מן הדעת. וסיבה זו תהיה בראותם, למה הם יצאו מן הדעת? בראותם דלדולנו ותוקף יד מוננו, כלומר אויבינו, והתגברותם עלינו, וקצתם לא יתחדש להם ספק, ולא תתבלבל סברתם, שנאמר, וכאן הוא מצטט את הפסוק בדניאל, יתבררו ויתלבנו ויצרפו רבים. יש פה שוב את המילה ברור, יתבררו ויצרפו, כמו כור היתוך שצורפים את הכסף, את הזהב. יתבררו ויתלבנו ויצרפו רבים, והוא אומר, בפסוק כתוב ככה, וירשיעו רשעים ולא יבינו כל רשעים, והמשכילים יבינו. זאת אומרת, יש שתי קבוצות בעם היהודי, כאלה שהצרות ואורך הגלות יגרום להם להחליט שזה לא בשבילהם יותר, והם לא רוצים יותר להיות יהודים, ויהיו אחרים שיהיו מאוד חזקים ויהיה להם אמונה, והם יעברו את כל הצרות האלה כשהם יהיו נאמנים להשם. עכשיו, הרמב״ם כאן ממשיך, והוא אומר ככה, והוסיף לבאר לנו, שאפילו המשכילים ההן, מה? כלומר, אלה שכן נשארו, עברו את הגל הראשון, שבו היה גל גדול של כפירה, והרבה מאוד אנשים עזבו, אבל הם נשארו, יבוא על אלה שנשארו גל נוסף של צרות. ניסיון נוסף. והוסיף לבאר לנו, שאפילו המשכילים ההם והמבינים, שעברו עליהם הצרות ועמדו כנגדם, ונשארו באמונתם בהשם ובמשה עבדו, עדיין יעברו עליהם צרות קשות ורעות יותר מן הראשונות שעמדו כנגדם, עד שיתחדש גם להם הספק ויתאו ויתאו. עד שלא יתבהר להם כי אם מעט מזהר. מי שישאר זה מעט מזהר. מה שאומר פה זה דבר נורא מהיום. זה שרוב העם היהודי שיצא לגאולה בחורבן הבית הראשון, לא יחזור לגאולה, לא יראה את הגאולה הזאת. הם יתבלבלו ויכפרו ויבואו צרות והם יעזבו. ואלה שכבר יהיו חזקים ויעברו את הגלים הראשונים של הכפירה, יבואו עליהם עוד ניסיונות, עוד יותר קשים. ורק האחרונים, מי שיעמוד בכל הניסיונות, הוא זה שיזכה לחזור בחזרה. כמו שאמרנו, מן המשכילים ייקשלו, הוא מצטט בדניאל פרק י' א', ומן המשכילים ייקשלו לצרוף בהם ולברר וללבן עד עת קץ. ועתה אחים, חייבים אתם להטות אוזניכם, כך אומר הרמב״ם, ולשמוע מה שאסדר לפניכם. ותלמדו לטף ולנשים ולכולם כדי שיתקיים להם מה שיתסתפק מאמונתם. תחזקו את האמונה ויתחזק בנפשותם האמת שאין לזוז ממנה ויצילנו הבורא ויצילכם מן הספק. כך הרמב״ם לפני 950 שנה. אבל הוא ממשיך. וכבר הבטיחנו הבורא יתברך. כאדם הנכנס ערב לחברו ודי לנו בערבותו. אתם יודעים אדם שרוצה לקחת הלוואה.
הוא הולך למישהו שיש לו כסף. הוא אומר לו, תשמע, אני לא מכיר אותך, אבל אם תחתום, אם מישהו יחתום לך ערבות, מישהו שאני מכיר, שאני יודע שאם אתה לא תחזיר ויחזיר, אני אלווה לך. אז הוא אומר, הקדוש ברוך הוא ערב לנו בדבר הזה, ודי לנו בערבותו, והודיענו שכל מי שעמד על הר סיני, שהם מאמינים בנבואת משה רבנו בכל מה שבא על ידו, הם ובניהם ובני בניהם עד עולם. שכך אמר השם יתברך, לפני מעמד הר סיני, הנה אנוכי בא אליך באב וענן, בעבור ישמע העם בדברי עמך וגם בך יאמינו לעולם. עכשיו הוא חוזר פה למעמד הר סיני ואומר, הקדוש ברוך הוא הבטיח למשה, שכל מי שנמצא כאן במעמד הר סיני ויראה את מעמד הר סיני שאני מדבר איתך, אז הם יאמינו בך לעולם. תראו מה הוא אומר כאן עכשיו במשפט הבא, זה unbelievable, זה משפט שהוא מדהים, יש עליו קושיה חמורה מאוד ויש עליו תירוץ פנטסטי. לפי כך אומר הרמב״ם, כלומר, רואים והקדוש ברוך הוא הבטיח, שמי שנוכח במעמד הר סיני, יאמין לעולם, זאת אומרת, הם ובניהם ובני בניהם לעולם. אומר הרמב״ם, הנגזרת של זה, לפי כך, therefore, לפי כך יש לדעת, שכל מי שנטע מדרך הדת הנתונה במעמד ההוא, במעמד הר סיני, שאיננו מזרע האנשים האלה. וכך אמרו רבותינו, זיכרונם לברכה, על כל המסתפק בנבואה, לא עמדו אבותיו על הר סיני. המקום יצילנו ויצילכם מן הספק וירחיק ממנו ומכם המחשבות המביאות לידי ספק ולידי מכשול. מה הוא אומר? הוא אומר פה דבר מדהים. הוא אומר ככה, לאורך כל ההיסטוריה, אם נראה יהודים שגדלו בתוך היהדות ועזבו את היהדות, ולא עזבו אותה, אתם יודעים, יש היום את האלה שטינג'רס הם אוף דה דרך, בגיל ה-10, אני יודע, גם אם גדלו בבתים דתיים, והם הולכים ככה לנסות כל מיני דברים אחרים, חלק גדול מהם, בסופו של דבר, ברוך השם, חוזרים בחזרה אחרי כמה שנים, קצת נרגע להם היצר הרע והם חוזרים בחזרה. אבל לאורך ההיסטוריה, היו הרבה מאוד יהודים שגדלו בבתים של תורה ושומרו מצוות, ועזבו לגמרי, ועזבו ולא חזרו, ומתו רשעים וכופרים, ואפילו היו אנטישמים בעצמם. אומר הרמב״ם, כל אלה לא עמדו אבותם על הר סיני. אבל מה זה סתירה? יש פה סתירה. אני יודע את הכל. כל מה שאתם יודעים, אני יודע, אני עכשיו אענה על הכל. קודם כל, אני אומר לכם מה הרמב״ם אומר. זה מה שהוא אומר. לפיכך, יש לדעת. זה הרמב״ם? כן. לפיכך יש לדעת שכל מי שנטע מדרך הדת הנתונה במעמד הר סיני, כלומר מדרך התורה, שאינו מזרע האנשים. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? הדבר הזה הוא לא מתקבל, מה שהרמב״ם כאן אומר בפשטות נראה לא מתקבל על הדעת. מדוע? כי יש הרבה מאוד אנשים צדיקים גדולים, ואין ספק שהם היו צדיקים, שהילדים שלהם עזבו. אז עכשיו אם הילדים שלהם הם לא מזרע האנשים שעמדו במעמד הר סיני, אז גם הם לא. יכול להיות דבר כזה? שאלה עצומה. עכשיו שימו לב לתשובה, היא עוד יותר פנטסטית מהשאלה. על מה? מה שאתה אומר. על כל הרצאה? לא, רק על הרצאה. הרמב״ם אומר עוד פעם, הקדוש ברוך הוא הבטיח לנו, כשהוא אמר למשה רבנו, הנה אנוכי בא אליך באב וענן, בעבור ישמע העם בדברי עמך, וגם בך יאמינו לעולם. אומר הרמב״ם, מה זה אומר? שכל האנשים שקיבלו תורה במעמד הר סיני, וראו את מעמד הר סיני, מובטח. שהם וילדיהם וילדי ילדיהם עד עולם ישמרו תורה ומצוות. ולכן אומר הרמב״ם, שאם נראה יהודים שעזבו את היהדות והפסיקו לשמור תורה ומצוות ונהיו כופרים, הם לא מזרע האנשים שהיו במעמד הר סיני. עכשיו הדבר הזה על פניו נראה לא מתקבל על הדעת. אז מאיפה? זה התפסות? רגע. אני ממשיך רגע. ממשיך הרמב״ם, בואו נראה עוד פעם את המשך הדבריו של הרמב״ם עד הסוף. לפיכך, אחינו כל ישראל הנפוצים בקצוות העולם, חייבים אתם לחזק קצתכם לקצתכם, ולאמץ ולזרז הגדולים לקטנים והיחידים להמון, ותתחברו מתכם על דבר אמת שלא ישתנה ולא יופר, ולהרים כולכם באמונה שלא תיפול לעולם ולא תשחט, והוא להודיע לרבים שהקדוש ברוך הוא אחד ולא כשאר האחדים, להודיע שמשה רבנו הוא נביאו ומדבר עמו, והוא אדון כל הנביאים, והוא שלם מכולם, והוא המשיג מהקדוש ברוך הוא מה שלא ישיג אחד מכל הנביאים לו, לפניו ולא אחריו. ושספר התורה הזה כולו, מבראשית עד לעיני כל ישראל, הוא דיבור מעת הבורא יתברך למשה רבנו,
שנאמר פה אל פה אדבר בו, ושאין להפר ולא לשנות ולא להוסיף ולא לגרוע לעולם, ושלא תבוא תורה מאת השם זולתה של התורה שניתנה, לא ציווי ולא עזרה. זהו, זה מה שאתם צריכים להתחזק, לחזק את כולם, את כל היהודים, כי זאת האמת. כאמור, זה חלק מאיגרת שלמה שהוא כותב. אני רוצה להתייחס רק לקטע החמור הזה, שהוא אומר שכל יהודי במהלך הדורות שעזב את היהדות, סימן שלא עמדו אבותיו על הר סיני. כדי להסביר את זה, בואו נלמד פסוק נוסף בתורה בספר דברים. משה רבנו לפני מותו, בפרשת ניצבים, אומר לעם ישראל, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם וכו' וכו', ואז הוא אומר להם את המשפט הבא. תיזהרו לכם, פן יש בכם איש או אישה או משפחה או שבט, אשר לבבו פונה היום עם השם אלוקינו ללכת לעבוד את אלוהים הגויים ההם, פן יש בכם שורש פורה ראש ולעדה. מה הוא מזהיר אותם כאן? תיזהרו לשמור את מה שקיבלנו בסיני. כי אם יש בכם איש או אישה או משפחה או שבט, שלבבו פונה היום מאת השם, והוא רוצה, ושימו למסור שהוא פונה מאת השם, לעבוד עבודה זרה. והוא קורא לזה, פן יש בכם שורש פורה ראש ולענה. מה זה שורש? שורש זה שורש של נטיעה, של או של עץ או של צמח. מה זה פורה ראש ולענה? לענה זה דבר מר, כן? הרמב"ן, רבנו משה בן נחמן, על הפסוק הזה אומר כך, ואמר, פורה ראש ולענה, לרמוז, כי משורש מתוק לא יצא מר, אף פעם. אם אני לוקח שיח או פרי מתוק, ואני לוקח את הזרעים שלו ושם באדמה, לעולם הוא לא יוציא משהו מר, משורש מתוק לא יצא מר. אז אומר הרמב"ן ככה, ואמר פורה ראש לרמוז, כי משורש מתוק לא יצא מר, וכל אשר לבבו שלם עם השם הנכבד, ולא הרהר כלל בעבודה זרה, לא יוליד בן מודה בה. אם הוא בעצמו שלם עם השם, לא ייתכן שהוא יוליד בן, הרי הבן שלו זה הפרי שלו, נכון? זה הסיד, זה מהזרע שלו, נכון? אם הוא בסדר, גם הילדים שלו יהיו בסדר. לא יוליד בן מודה בעבודה זרה. כך אומר הרמב"ן. ועכשיו אומר הרמב"ן, ואל תקשה עליי על זה מיחזקאל פרק י"ח. מה כתוב ביחזקאל פרק י"ח? ביחזקאל פרק י"ח הוא מתאר אדם צדיק, שכל ימיו התנהג ועשה כל מה שצריך כמו, אבל הוא הוליד בן פריץ, רשע, שופך דמים, רוצח, איש מאפיה. אז שואל הרמב"ן, זה לכאורה עומד בסתירה לגמרי למה שאני אמרתי עכשיו. אני אמרתי שמשורש מתוק לא יצא מר. אז אם ככה, איך יכול להיות דבר כזה? והנביא יחזקאל הרי מדבר על מצב שבו יהיה אדם צדיק, שיהיה לו בן רשע. אומר הרמב"ן, אל תקשה עליי, מן הכתוב ביחזקאל. למה? כי מה שאני אמרתי זה אמת, כי אמת הדבר. אז איך זה מסתדר עם יחזקאל? נורא מתסכל מה שהוא אומר לה. וסוד גדול לא אוכל לפרש בו. מה שאני אומר לך זה אמת, כך אומר הרמב"ן, שמשורש מתוק לא יצא לעולם מר, ולא ייתכן אדם צדיק שהילד שלו יהיה כופר. לא ייתכן. אבל הרי המציאות מראה שיש, והרי יחזקאל אומר שיהיה דבר כזה, אז הוא אומר יש בזה סוד גדול, לא אוכל לפרש אותו. אני לא יכול להסביר את זה. נורא מתסכל, נכון? הוא לא יכול לפרש, אבל מה שקרה זה שאחריו פירשו את הדברים. אז בואו תראו. אחד מהמפרשים שהזכרתי קודם לכן על התורה נקרא אשח, שפתי כהן. השפתי כהן מתייחס לדברים האלה של הרמב"ן, שם משורש מתוק לא יצא מר, והוא מביא את הרקנתי. הרקנתי הוא גם כן אחד ממפרשי המקרא, שקדמו לשח, אז הוא מצטט את הרקנתי. תראו מה הוא אומר. וכתב הרב הרקנתי, זיכרונו לברכה, פירש הרב הגדול, כלומר הרמב"ן, כי משורש מתוק לא יצא מר, וכל אשר לבבו שלם עם השם הנכבד ולא יראה בעבודה זרה, לא יוליד בן שמודה בעבודה זרה. ואל תקשה עליי מזה הכתוב והוליד בן פריץ שכתוב ביחזקאל, כי אמת הדבר, וסוד גדול ולא אוכל לפרש בו. עד כאן דבריו זיכרונו לברכה. כותב על זה הרי קנאתי, ואני שמעתי ולא אבין. לא מסתדר לי הדבר הזה. כי המציאות מראה שיש דברים כאלה. אז מה הרמב"ן מתעקש שזה אמת הדבר? ועכשיו השח, השפתי כהן, מבאר את מה ששניהם סתמו, גם הרמב"ן וגם הרי קנאתי. ואולי כי כוונת הרב זיכרונו לברכה הוא, כי אין נקרא בניו אלא החדשים, והצדיק לא הוליד בן חדש רק אם יהיה צדיק כמותו. אני אסביר טיפה מה הוא אומר כאן. הוא מדבר פה על סוד גלגול הנשמה. עכשיו בואו תראו מה פשר העניין. זה דבר מדהים. הגמרא במסכת קידושין אומרת, שלושה שותפים יש באדם. אביו ואמו והקדוש ברוך הוא.
אבא והאימא, מה תורמים? את הגוף של התינוק. ה-DNA, שזה שילוב של ה-DNA של הזרע והביצית, הם עושים סינכרון, ה-DNA הכולל יוצר את המבנה של הגוף של העובר, את הגוף. את הנשמה אנחנו לא מקבלים מהאבא והאימא, את הנשמה אנחנו מקבלים מהקדוש ברוך הוא. עכשיו, לא כל הנשמות שמגיעות לעולם הן חדשות. יש נשמות שכבר היו בעולם. אומר השח שההסבר בדבריו של הרמב"ן הוא כזה. הרי מה הרמב"ן אומר? מה שאני אמרתי לך זה נכון. משורש מתוק לא יצא מר, לא ייתכן שאם יש אדם צדיק יהיה לו בן רשע. לא ייתכן. אבל המציאות מראה שיש. אז הוא מסביר שזה כך. אדם נקרא אביו או אמו רק אם הנשמה שלו היא נשמה חדשה. אבל אם הנשמה שלו כבר הייתה בעולם בגוף אחר, אז נכון שהוא אביו הביולוגי, אי אפשר להכחיש את זה, אבל הוא לא נקרא אביו הראשון, היה לו כבר אב קודם לכן. בסדר? ועכשיו הוא אומר ככה, ואם תמצא שהבן פריץ ושופך דמים, והוא בן, אכן הוא בן הפריץ שזה הצדיק הולידו, ולא היה זה הצדיק אביו הראשון. והראיה, שלא נקרא זרע, רק הצדיק, שנאמר לאברהם אבינו, כי ביצחק יקרא לך זרע. נכון, הרי לא גם את ישמעאל, לא גם את בני כתורה, הנה אנחנו רואים, צדיק שהוליד רשעים, אברהם אבינו. ואותו דבר יצחק, הוליד את עשיו שהיה רשע. כי ביצחק יקרא לך זרע, ואמרו חז"ל, ביצחק ולא בישמעאל. ביצחק ולא כל יצחק. ביצחק, רק יעקב ויצחק. זאת אומרת, מה אנחנו רואים? שרק יצחק נקרא באמת הבן של אבא שלו. כי עשיו היה לו נשמה, נכון, הוא היה הבן הביולוגי של אבא ואמא שלו, אבל היה לו נשמה שיש לה רקע אחר. וזה ההסבר לדבר. מה שהוא אומר כאן, צריך, הדברים האלה צריכים קצת יותר הסבר, ופה אני רוצה לסיים עם דבריו, כמעט לסיים, עם דבריו של הרבי מסאטמר. הרבי מסאטמר כתב ספר שנקרא דברי יואל, הוא היה מקובל גדול בין היתר, ושימו לב איך הוא מבאר את הדברים האלה. בפרשת וישלח הוא כותב ככה, בדברי יואל, והרקנתי והשחל התורה גילו סודו של הרמב"ן. את אותו דבר שהוא אמר, אני לא יכול לפרש כי זה סוד גדול, הם גילו את סודו, שהוא סוד הגלגול. רוצה לומר, שבגלגולים הקודמים שורש נשמותיהם ואבותיהם מערב רב, ומשם נמשך בחינת נפש ראה אליו להיות מודה בעבודה זרה חס ושלום. ועל דרך זה התבאר גם דברי הרמב״ם, זיכרונו לברכה, באיגרת תימן, שכל מי שנטע מדרך הדת הנתונה במעמד הר סיני, שאינו מזרע האנשים מהם, אף על פי שלפי הראות הוא מזרע האנשים קשרים ומיוחסים, אבל שורש נשמתם מערב רב. ואלו הם אבותיו בגלגול הקודם, והם הערב רב המעורבים בישראל, שהזכיר בזוהר הקדוש. ובואר בזוהר הקדוש בכמה מקומות, והגלות היותר קשה הוא הגלות של ישראל בערב. עכשיו, הזוהר בפה דף כ"ה בספר בראשית אומר שבאחרית הימים הערב רב בישראל ישתלטו, יתפסו את כל עמדות המפתח וישלטו על עם ישראל. ועם ישראל יהיה בגלות תחת הערב רב. כשהיינו בגלות תחת הגויים, אז ידענו, הם גויים, אנחנו יהודים. עכשיו אין מה לעשות, הם יותר חזקים, אנחנו צריכים להוריד את הראש. אבל כשאנחנו נמצאים בגלות תחת אנשים כאילו מאיתנו שאומרים בדיוק מה שאומרים הערב רב, אין אלוקים, אין בורא לעולם, זה אולד פשן, זה לא, זה סיפורים, זה לא נכון, זה הגלות הקשה ביותר. זה לא רק בארץ, מה קורה פה בארצות הברית? יש פה 6 מיליון יהודים. 5 מיליון מהם הם ליברלים, עם הרבה רעל, ליברלים ושונאי ישראל ושונאי תורה, הם תומכים בחרמות על ישראל, ב-DBS וכל זה, זה אלה. זה, וזה יהודים, כי לכאורה יהודים משלנו. צריך להבין את הסיפור הזה, לכן הסיפור של הערב רב הוא מאוד מאוד רציני, זה לא פשוט. כי הערב רב מעורב בתוך עם ישראל. וצריך להבין, כל המהלך של כל הגלות, אנחנו מבין, תראו באיזה ניסיונות קשים. אז הרי אלוקים הסכים לזה. למה? משה רצה, אלוקים... אז איפה הנקודה הטובה פה? אוקיי, אוקיי. למה אלוקים נתן את היד שלו לזה? אוקיי, אז אני אסביר את זה, תראו. גם נשמה, גם נשמה. למה יש דבר? למה יש דבר כזה שנקרא גלגול נשמה? בשביל מה נשמה מתגלגלת לעולם? עוד פעם. נשמה מתגלגלת לעולם כדי לתקן עיוותים שהיו בתקופות חיים קודמות, נכון? מה זה אומר? שכל נשמה, גם אם מגיעה אחרי רקע מאוד לא טוב בגלגולים קודמים, כשהיא יורדת לעולם הזה פעם נוספת, יש לה סיכוי, יש לה צ'אנס. יש בחירה חופשית. נכון,
הם מגיעים ממקום מאוד לא טוב, אבל הם יכולים לתקן. עכשיו, יש מהם שיבחרו לתקן, ויש מהם שלא יבחרו לתקן. בסדר? לכן תמיד יש סיכוי, ובסופו של דבר חלק מהערב רב שמשה הוציא ממצרים, כן תוקנו, כן תוקנו. רק בדרך היו המון המון קלקולים. המון קלקולים שהם לא רק קלקלו את עצמם, הם השחידו גם את האחרים. ואנחנו רואים את זה לאורך הדורות. לכן צריך להבין, אנחנו חייבים היום לקרב כל יהודי. זה מה שהרמב״ם שם אומר. לכן מה שאתם צריכים לעשות, זה לקחת את כל היהודים בעולם, גם הרחוקים, ולהראות להם שהתורה היא אמת. כי יש להם, גם אם הם מגיעים ממקום מאוד לא טוב מבחינת הבקגראונד הרוחני שלהם, הנשמה שלהם, הגלגולים הקודמים, אם הם יראו את האמת, הם יכולים לחזור ולתקן. ולכן אנחנו מחויבים לקרב אותם. אנחנו לא יכולים להחליט בשביל אף אחד שום דבר. לכל אחד יש את הבחירה שלו. אבל אנחנו חייבים לתת בפניהם את האינפורמציה שהם אחרי זה ייקחו אותה, או יאמצו אותה או ידחו אותה, אבל לפחות אנחנו חייבים לקרב אותם ולתת להם את, את הסיכוי. משהו, נכון, זאת הסיבה לכל ענייני הקירוב שצריך לעשות. בכל מקרה, דניאל אומר שכל העניין של הגלות, בעיקר בסוף, כי דניאל מדבר בעיקר על אחרית הימים, והוא אומר שכל העניין זה ניסיונות של התיקונים האחרונים שלפני הגאולה. בדניאל, אני אסיים בזה, בדניאל כתוב ככה, יתבררו ויתלבנו ויצרפו רבים, וירשיעו רשעים ולא יבינו כל רשעים והמשכילים יבינו. אומר הזוהר, בראיה מהמנה, ואינון ערב רב רשיעיה, מי הם הרשעים שירשיעו רשעים? הערב רב. והם הערב רב הרשעים שיתקיים בהם באותו זמן, יתבררו ויתלבנו ויצרפו רבים וירשיעו רשעים. אז יתלבנו, ירשיעו רשעים, זה הערב רב. זאת אומרת, שכל המצב שאנחנו נמצאים בו היום, ואנחנו נמצאים היום בניסיונות מאוד לא פשוטים, מאוד לא פשוטים, היהודים, אני מדבר על יהודים שומרי תורה ומצוות, יהודים שכבר מחוברים, אבל כמה כפירה יש מסביב, ולא רק בעולם, אחינו ואחיותינו, כן? מזלזלים בתורה ובשומרי התורה, בגלל שטיפות מוח ובגלל כל מיני דברים, והניסיונות הם מאוד מאוד לא פשוטים, ומי שעומד בכל הניסיונות האלה הוא באמת חזק. וכל התהליך של הגלות הוא ברור של הפרדת הקדושה מתוך הטומאה. מי שיזכה בסופו של דבר לגאולה האחרונה, זה רק אלה שיעברו את, כמו שהוא אומר פה, נשפטתי אתכם במדבר העמים, ובמדבר העמים בראתי מכם הפושעים והמורדים בי, ומי שישאר, זה רק אלה שבאמת ראויים, שעברו את כל הניסיונות, והניסיונות הם קשים. לכן אנחנו צריכים להתחזק ולחזק את עצמנו, ולקרב כמה שאנחנו יכולים יותר מאחינו. כמובן בדרכי נועם, אתה לא יכול לכפות על אף אחד שום דבר, אבל אתה חייב לתת לאנשים את ההבנה, בואו, לפני שאתם בועטים ביהדות והולכים וזורקים את זה, תבינו מה זה, תבינו מה זה. רק אחרי שאתם, רוב היהודים שאינם שומרי תורה ומצוות לא עושים את זה כי הם רשאים. הם עושים את זה כי הם לא יודעים, הם לא מבינים בכלל מה הם עוזבים, הם לא מבינים מה זה. הם מעולם לא נחשפו לתורה וליהדות כמו שהיא באמת. ולכן זאת העבודה שלנו. כי אנחנו לא יכולים להיות אגואיסטים ולדאוג רק לעצמנו. אנחנו חייבים להביא את האמת לכל יהודי בעולם ושהוא יחליט. אבל כשקודם כל יהיה לו נתונים, על סמך מה להחליט? רוב המחליטים מחליטים בלי שתהיה להם את הנתונים, לכן הם מחליטים כפי שהם מחליטים. זה מה שחשבתי שאפשר להגיד בשיעור הזה על העניין של הערב רב. זה דברים שמי שחושב עליהם הם באמת נותנים הבנה אחרת לגמרי לכל מה שקורה. כי הדברים קורים, ואנחנו נמצאים בדור שלפני הגאולה, כל יום שעובר מקרב אותנו לגאולה האחרונה. ואנחנו חייבים לעשות מה שאנחנו צריכים לעשות. אז קודם כל אנחנו חייבים לחזק את השיעור הזה ועוד שיעורים. ללמוד תורה כל שבוע ולהעמיק את ההבנה, כי נכון, אנחנו קוראים את פרשת השבוע כל שבוע, כל שנה. אבל מי שחוזר על הפרשה בדיוק כמו בשנה שעברה, אתם יודעים מה קרה לו? הוא נשאר כיתה. צריך תמיד לעשות upgrade, להבין יותר. אז אני מקווה מאוד שהשיעורים האלה נותנים תוספת הבנה, וכשנגיע לפרשת השבוע נבין אותה טוב יותר. אז אלה הדברים, תודה לכם על ההקשבה ולהתראות בשבוע הבא. אתה אמרת ש...